את הילד לפסיכולוג. עד גיל 4, הילד שלכם מגבש את האמונות שלו על עצמו דרך התנסות. כן, כן, חוויות והדרך שבה אתם מגיבים אליו, כל מה שהוא יפעל, יאמין, יתנהג, יהיה תוצר לוואי של מה שהוא חווה ופירש מהחוויה לגבי עצמו. אז המפתח הוא ביצירת חוויה מדויקת שתעזור לו לגבש אמונות על עצמו, וזה נעשה דרככם ההורים. לכן אין שום צורך לשלוח את הילד לטיפולים רגשיים עד גיל 4, כמובן, שתמיד כדאי לעשות איזשהו ייעוץ מסודר, אבל ברוב הפעמים, אם לא מדובר במקרה חריג וקיצוני, העבודה האמיתית היא דווקא של ההורה ולא של הילד. אני נתקלת בהורים ששמים את הילדים כבר בגיל 2-3 בטיפולים רגשיים. חבל על הכסף שלכם. באמת נראה לכם ש-45 דקות בשבוע יספיקו כדי לייצר שינוי משמעותי? ולפני שאתם קופצים כאן שאני לא גורם מוסמך להגיד את מה שאני אומרת, תרשו לי. תואר ראשון במדעי ההתנהגות, תואר שני בטיפול רגשי בפסיכודרמה, התמחות בבית חולים פסיכיאטרי, וכעת בתהליכי הדוקטורט שלי בנושא רגישות יתר אצל ילדים וסמכות הורית. אני לא נגד טיפולים רגשיים, אני ממש לא נגד. פשוט אני חושבת שהרבה לפני שמכניסים את הילד ללופ של טיפולים, קחו שנייה נשימה. ותחסכו לכם כסף, תשלמו 3,000 שקל חד פעמי למדריכת הורים שתלווה אתכם יום יום בבית במשך כמה חודשים, ותחסכו הרבה מצבים רגשיים, זמן מיותר על אפס תוצאות ונסיעות למטפלת, ובעיקר כסף. תשקיעו את מה שאני חוסכת לכם על הילדים שלכם בחזרה. מסכימים? בואו לאינסטגרם שלי לטיפים נוספים.